שלום לכולם, אתם עומדים לצפות בהצגה בת הים הקטנה של תיאטרון המדיאטק. אני מעיין ואני משחקת את בת הים הקטנה. לונה היא ביתו הצעירה של מלך הים, ונמאס לה שכולם קוראים לה בת הים הקטנה. אני לא צריכה מתנות קטנטנות, או תכשיטים קטנטנים, או דג שישמור עליי בחושך. אני יכולה לשמור על עצמי. היא חכמה, היא אמיצה, היא סקרנית, והיא שואפת להוכיח למשפחה שלה שהיא חזקה בדיוק כמו האחים שלה, ושהיא ממש לא מפחדת מבני האדם. בני האדם מסוכנים, לונה. אבל אם האחים שלי יכולים, למה אני לא יכולה... כי הם יודעים לשמור על עצמם, יש להם כוח. היא שוחה לפני הים ופוגשת נסיך, שגורם לה להבין שגם מי שנראה שונה מאיתנו יכול להיות בדיוק כמונו. לונה מחליטה לעזוב את ממלכת הים ולהפוך לבת אדם כדי שהיא תוכל להיות עם הבן אדם היחיד שבאמת מבין אותה. מי שתשתה את השיקוי הזה תהפך לבת אדם, אבל תאבד את הכל. גם ככה אף אחד לא מקשיב לי. מה יש לי להפסיד? לי קוראים נועם ואני הבמאי של ההצגה. אני חושב שיש חשיבות מאוד גדולה בלהציג את הסיפור של בת הים הקטנה בגרסה שלנו, בזה שיש הרבה ילדים שמרגישים שאין להם קול, שלא שומעים אותם, שהם צריכים להיות כל הזמן בשקט ולסתום את הפה. וזה לא נכון, לכל אחד יש קול, וכל אחד צריך להשמיע אותו, את הדעה שלו, ולקבל את המקום שלו, בין אם זה ילד או ילדה. ראית את המשפחה שלי? הם לא שומעים אותך בכלל. הם לא רוצים לשמוע אותי. איך הם יכולים להחליט מה טוב בשבילי? בלי לדעת מה אני רוצה באמת. אז נעים מאוד שקוראים לי חזי שקד, ואני אחראי על מוזיקה. עוד גל מגיע לסחוף אותי, ים שרוצה להשתיק אותי, בלי לשאול, בלי לגדול, זה הכל. את צודקת. אל תילחמי שבי בשקט, את הכי יופה שותקת, די להתחמק, את לא צדף רב. השיר יש לי קול הוא שיר שבעצם מדבר על בת הים, שיש לה מה להגיד, היא רוצה להגיד, ואף פעם לא מקשיבים לה. התחושות שרציתי לייצר זה בעיקר הזדהות עם הרגשות. לאט לאט אני גודל עם המוזיקה, ובסוף, בסוף, לקראת הסוף, היא צועקת צעקה גדולה שיש לה קול. עם הפצעים, עם השבר, ועם מה שלא בסדר, יש לי קול, יש לי קול. יש לי מילים, יש לי כוח, לא רוצה עכשיו לברוח, יש לי קול, יש לי קול, יש לי קול. אני אורי ואני כתבתי את המחזה. ההצגה מבוססת על אגדה שכתב הנס כריסטיאן אנדרסן, שהוא סופר שכתב הרבה אגדות לילדים, ואנחנו עשינו לה פה עיבוד חדש. שני עולמות, עם לב אחד, עם לב אחד, לב ההצגה שלנו בעצם מציגה שני עולמות. יש עולם של בני אדם ועולם של בני ים. ושני העולמות האלה נמצאים במלחמה. לא ייתכן שבני האדם יפלשו גם למחוזות הים. כן! אבא, תן לי ואני... אבא, אני והאחים נטפל בזה. תונה! אם צריך, אני יכולה... אל תתערבי, קטנטונת. זאת לא משימה לבת ים קטנה. לונה, בת הים, היא נערה שמוקפת בהרבה מאוד גברים. יש לה אבא, שבעיניו יש דרך אחת שבה צריך להתנהג. יש לה חבורה של אחים שגם הם בנים ומאוד יודעים מה צריך לעשות, ולונה היא לא קטנה, היא יודעת מה צריך לעשות, והיא לא מוכנה שאף אחד יגיד לה מה לעשות. אין רק דרך אחת. לא! בים יש רק דרך אחת. ואם את רוצה לחיות פה, עלייך לציית. ותמיד לחיות במלחמה? ולשנוא? ולפחד? היחס של מלך הים ללונה הוא יחס מיוחד מכיוון שהיא הבת שלו, הבת הקטנה שלו. ומלך הים, מכיוון שהוא רוצה לשמור עליה ורוצה לדאוג לה, הוא בעצם לפעמים אפילו מקטין ומוריד מערכה. אני רוצה ללמוד ולחקור מה יש בים השחור או מעבר לשונית. או אולי אפילו...
שם למעלה. אחד הקשיים שנתקלנו בהם הוא איך בעצם להביא את העולם של המים, את העולם שמתחת למים, לבמה. אני טובע! קח, ניקו! תצוף עם הקרש הזה! ואיתך! קח! שלום, קוראים לי סשה ליסיאנסקי. התפקיד שלי בהצגה הזאת זה מעצב תפאורה. בהצגה הזאת ספציפית יש הרבה סצנות שהם קוראים בו זמנית, גם מתחת לים, גם מעל הים. אז בגלל זה אנחנו בנינו קונסטרוקציה על במה, בצורה של קובייה שמסתובבת. ובקונסטרוקציה הזאת יש שתי קומות. כל מה שמעל הים זה קורה בקומה השנייה, וכל מה שעולם מתחת לים הוא למטה. מהמעט שלונה הצליחה לשמוע, הנסיך הצעיר דיבר ממש כמוה. אין כמו סיפור אהבה של בן אדם שאתה מוצא איתו את הקליק הזה ואתה מרגיש, אתה מרגיש אתה. אתה בסדר? את צלת אותי. כבר חשבתי שאני תובע. לפעמים, מהמקום הכי לא צפוי, נוצר משהו מיוחד באמת. הרגע שהיא פוגשת את הנסיך, שהוא כל כך מבין אותה וליבה, יש שם איזה קסם שאי אפשר להתעלם ממנו. היא עלתה, ראתה את הספינה, הצילה את הבן אדם, שמה אותו על החוף, ואז הם דיברו, הם שרו, הם התאהבו לנצח נצחים, אבל היא ישר חזרה. בנים! ביס הוא קריש חכם מאוד, אבל לפעמים יש לו פה גדול, והוא אומר יותר ממה שהוא צריך להגיד. הוא קצת מסבך את בת הים הקטנה בכמה בעיות, אבל הוא תמיד תמיד פותר אותן. אני רוצה שתהפכי אותי לבת אדם. מה? את רוצה להיות מפלסת? כמו שאנחנו מכירים את הסיפור, שהנסיך חושב שמדובר בנסיכה בת אדם, ומבחינתו היא אולי המיועדת שהוא יכול להינשא לה בהמשך. באמצע שום מקום מותר לחלום שאני לא נסיך ולא בת ים ובטח לא המלך סתם אחת לא מיוחד אני פשוט אני ופתאום הוא מגלה שהיא מפלצת שהיא בת ים שונה מבני האדם מפלצת מפלצות! מנסים לפלוש לים ולחטוף את הבת שלי? זה מפלצות! היא הגיעה לנו בתחפושת, ניסתה לחשף את הנסיך! מהיום, כל בן ים שיתקרב ליבשה, יחוסל! מהיום, כל בן אדם שיתקרב אל הים, מנוטרל! שני העולמות האלה נמצאים במלחמה, והמלחמה הזו היא שטותית, כי הם בעצם לא מקבלים אחד את השני רק על פי החיצוניות שלהם. מה את עושה? משמיעה את הקול שלי. בת הים בעצם מסמלת את זה של הלב. הלב יכול לאהוב כל אדם. אנחנו אולי שונים מכם מבחוץ, אבל בפנים, בפנים לכולנו יש את אותו הלב. תלבושת בתיאטרון היא כמו המילה הראשונה שיוצאת מהפה של השחקן. ההשראה הגדולה הייתה אור. כל עולם המים מאופיין על ידי אורות, לדים, גם בתוך הבובות וגם בתוך הבגדים. זה בא מתוך הרעיון של כל אחד זה אור קטן, אבל ביחד זה אור גדול וזה יכול ליצור שינוי. אז כל הבובות בעצם זה סוג של מעטפת חיצונית שהאור בוקע ממנו. כשאנחנו מדליקים את האור בבובות, הן נצבעות. אני רוצה שתהיה בדיוק מי שאתה. אבל גם אני. זה היה התפקיד שלנו, ללמד אותם שאפשר אחרת. לונה מבינה שהקול שלה זה הדבר הכי יקר שיש לה. ורק אם היא תשמיע את הקול שלה, ככה היא תוכל להיות היא באמת. יש לי קול, יש לי קול.